ויהי כל הארץ שפה אחת ודברים אחדים. ככה כתוב בפרשת נוח. כל הארץ מדברת את אותה השפה ודברים אחדים. שפה אחת ודברים אחדים, גם באותו שפה אתה גם כן יכול לדבר דברים שונים. יש דעות שונות בשפה אחת. אבל זה שפה אחת וגם באותו שפה זה דברים אחדים. אתם זוכרים את העולם לפני כמה שנים? לפני הקורונה. היה נראה פחות או יותר שהעולם נמצא בשליטה. לא היה, היה איזה קצת פה, קצת שם, אבל לא היה העולם במלחמה. וכל הארץ הייתה שפה אחת, כי ברגע שיש את התקשורת של האינטרנט ושל המדיה וכולם מחוברים לכולם, כל העולם כולו נהפך להיות כמו איזה כפר אחד קטן, שכל אחד יודע מה קורה במקום השני, כולם מדברים, וגם אם אתה לא מבין את השפה של השני, גם יתרגמו לך את זה מיידית. וכולם מדברים שפה אחת ודברים אחדים. ואלה גם שהיו בבבל, מגדל בבל, והיא כל הארץ שפה אחת ודברים אחדים, והיא בנוסעם מקדם וימצאו בקעה בארץ שנער וישבו שם. ויאמרו ישיר אל ראו, הווה נלבנה לבנים, ונשרפה לשרפה, ותהיה להם הלבנה לאבן, והחמר היה להם לחומר. ויאמרו, הווה נבנה לנו עיר ומגדל וראשו בשמיים ונעשה לנו שם, פן נפוץ על פני כל הארץ. בוא נעשה משהו שאי אפשר להזיז אותנו מפה, אין. אנחנו פה, מי יזיז אותנו? כולם מדברים שפה אחת ודברים אחדים, כמו שהיה בעולם כאן לפני כמה שנים. מה עשה הקדוש ברוך הוא? זה התחיל עם הקורונה. פתאום, עם כל השפה אחת ודברים אחדים, כולם סגורים בבית, אף אחד לא מדבר עם השני, בוודאי ובוודאי שאף אחד לא מתעטש על השני, כל הגבולות חסומים, אי אפשר לטוס, ויש מקומות שאפילו אי אפשר ללכת משכונה לשכונה. על זה כתוב בתורה, וירד השם לראות את העיר ואת המגדל אשר בנו בני האדם. ויאמר השם, אין עם אחד בשפה אחת לכולם, וזה אכילם לעשות, ואתה לא ייבצר מהם כל אשר יזמו לעשות. הווה נרדה ונבלה שם שפתם, אשר לא ישמעו איש את שפת רעהו, ויפץ השם אותם משם על פני כל הארץ, ויחדלו לבנות העיר. כשכל הארץ הייתה בבבל שפה אחת ודברים אחדים, אנשים לא צריכים ללכת לשדות, לעבוד מהבוקר עד הלילה, ולהיות עסוקים בפרנסה בלי הפסקה, אלא כבר יש עיר מבוססת, יש תקשורת, כולם מחוברים לכולם, יש אחד עובד במלפונים, השני עובד ביהלומים, וגם זה שעובד במלפונים יש לו אגודה של היוניון, של ה... איך קוראים לזה? נו. אגודה. היוניון, זה של, של הפועלים. הסתדרות. הסתדרות. ויש את הזכויות של העובדים, ויש לו ימי חופשה, וגם יש לו מחליפים, הם כולם מחוברים, הם הסתדרו, והם אמרו שאף אחד לא יזיז אותם משם. ואז כשיש לך זמן על הידיים, מה אתה עושה? התחילו לפתוח בעצמם, היו פתוחים, יש לנו זמן עכשיו, ליהנות, לפנות לכיוון של ההנאתי של העולם. ועד כדי כך להגיע למרוד בבורא עולם, אין בורא לעולם. מה קרה לעולם לפני כמה שנים? כולם היו מחוברים לכולם. כל התקשורת, כל ההתכתבויות, כל המערכת של האינטרנט, הכל, כל העולם נהפך, איך קראו לזה? כפר אחד קטן, כפר גלובלי. ואז גם אפילו בארץ היו פתוחים שישראל בשיא הכוח שלה, כן? היה נראה שבשלטון יש ימין, נראה. היום אתם מגלים שזה לא ככה, נכון? היה נראה שהוא בשיא הכוח שלו, ביבי, אתה זוכר? היה נראה שישראל בשיא הכוח שלה. והסכמים עם דובאי ועם כל
מדינות המדינות מדינות המפרץ, הסכמי אברהם. וואה, עוד רגע וישראל עושה הסכמים עם כולם ורק איראן תישאר בחוץ. ומה קורה? פרצה קורונה. עכשיו ברגע שהעולם נראה ככה וכל מיני מדינות באירופה כבר מה שהיה מקדם, שהיה שם את דת הנצרות שהייתה פגע רע על היהודים, אבל אתם יודעים שמי שהיה עוד יותר רע ליהודים זה היה היטלר, והיטלר היה לו דת הנאציזם, כן? זאת אומרת, משהו, היא הייתה דת חילונית, כן? מיסטית, לא משנה מה תקרא לזה, כל אחד, זה לא הדת של הנצרות, הוא רדף גם כן הרבה מהכמרים, תלוי, כן? אבל המערב נהפך להיות חילוני, ולא רק חילוני, אלא חילוני אתאיסטי. ואין דבר כזה בן אדם בלי דת. אין דבר כזה, כי הנשמה והגוף והחומר והרוח, לא משנה, הכל צריך להיות לו איזה מטרה. מטרה, מה אני עושה היום? בשביל מה אני חי? מה, איך אני מעסיק את עצמי? אז בן אדם יכול ללכת או לשחק קלפים, אבל כשהוא עושה איזה יום אחרי יום, צריך איזה אידיאל לחיות בשבילו. וזה צורך של האדם, וכשאין לו את זה, אז הוא יפנה לאיזושהי דת, ואם הוא לא פונה לאיזה דת, כי הוא אתאיסט, כי ותהי כל הארץ שפה אחד או דברים אחדים, אז הוא מייצר לעצמו דת. מה הדת החדשה? זה יכול להיות התחממות כדור הארץ. ההתחממות כדור הארץ, אתם יודעים כמה כסף עומד מאחורי הרעיון הזה של התחממות כדור הארץ? ואף אחד לא רואה, לא שומע, זה כאילו זה מותר, זה כסף נקי כביכול, וזה אגודות, רק הג'ון קרי הזה, אתם יודעים כמה כסף, רק על התחממות כדור הארץ, לטפל באוזון, לטפל בזה, לטפל בזה, ולאסור מכוניות, ושלא יבהירו חומר בערה, יש לנו משהו, העולם עומד להיחרב, אנחנו נציל אותו, אז יש לך אידיאה לחיות בשבילו, והאידיאל הזה מביא תורמים, והתורמים האלה, מי שמטרים הוא זה שמקבל את הכסף, וראשי העמותות, וראשי האגודות, וזה לא ברמות הקטנות, זה במטוסים, זה מטוסים פרטיים, אני מדבר, כן? וכסף מטורף. אז כל אחד מפרחס את השני, זאת אומרת, לוקח אודם, כמו הגמרא שאומרת על אנשים, אחת שמה לשנייה, אז גם באלה, כל אחת, כל אחד נותן, משבח את השני ומגדל את השני בשביל שייכנס להם הכסף. ואם זה לא זה, אז זה כל מיני רעיונות אחרים. וזה מה שקרה בכל העולם. מה עשה הקדוש ברוך הוא? קודם כל הביא את הקורונה, שזה ויפץ אותם על פני האדמה, הכל מתחיל להתחלק בחזרה. אחרי זה, מלחמות. אתם רואים, פתאום יש מדינות שיש להם זהות אתנית או הזהות הלאומנית שלהם, זה מתחיל לא להיות ביחד האיחוד האירופי, אלא כבר כל אחד מרגיש, היווני מרגיש יווני, ההונגרי מרגיש הונגרי, האיטלקי מרגיש איטלקי, וגרמניה לא תקבע לנו, וגרמניה לוקחת את כל הכסף, ובקיצור, ואז יש את אוקראינה, ופתאום מלחמה עם רוסיה, ועכשיו גם בארץ, ועם איראן, ועם החות'ים, עם כל העולם, שלא להזכיר גם את סין ואת טיואן. ובקיצור, במשך כמה שנים, אתה רואה, מייבטאי כל הארץ, שפה אחת או דברים אחדים, הגענו למצב, כן? ויפץ אותם השם על פני כל הארץ. רבותיי, אני אגיד לכם, ממש בשתי מילים בקצרה, תראו, זה דבר פלא גדול לדבר על בורא עולם. הרי אמרתי לכם, זה היה אנשים שהתאגדו יחד, שהם בבחינה של יודעים את ריבונם ומתכוונים למרוד בו. זאת אומרת, אנשי דור הפלגה יודעים שיש בורא עולם, הם אומרים, אבל אנחנו נסתדר בלעדיו, ולא רק זה, אנחנו
אנחנו, הווה נבנה לנו עיר ומגדל וראשו בשמיים ונעשה לנו שם, כן? זאת אומרת, אנחנו רוצים להילחם בבורא העולם, אנחנו נסתדר לבד, נהיה מאוגדים. בכלל האפשרות הזאת לבני האדם להגיד כזה דבר נגד בורא העולם, על זה אני ארחיב טיפה, אפילו שהדברים עמוקים מאוד מאוד, כן? הרי אני אומר את זה בצורה מאוד מאוד פשוטה, קצרה ופשוטה מאוד. אתם יודעים שעל בורא העולם בעצמו, כן? מה שנקרא עצמותו יתברך. אנחנו לא יכולים לא להרהר, לא לדבר, גם לא לחשוב, רק בדרך רצו ושוב. רצו ושוב, גם בשמע ישראל השם אלוקנו, השם אחד, כשאומרים מייחדים את הקדוש ברוך הוא, תכף אני אסביר, אנחנו לא מייחדים את עצמותו, שם אתה לא יכול לחשוב בכלל. זה לא שייך לתפוס בכלל, כן? לכן, בערך, כאין זה, הרמב״ם כותב על משהו אחר, אבל הרעיון הוא אותו רעיון. כשם שאין הדג משיג יסוד האש. דג לא יודע מה זה אש כי הוא חי במים. תסביר לו עד מחר. מה זה אש? הוא לא יקלוט מה אתה מדבר איתו, כי אין לו את זה בתוכנה. גם אם תגיד שיש איזשהו מצב, תבינו את הרעיון, לא את המשל, תבינו את הנמשל. וכשם שאין העיוור, מכיר אין הצבעים, כן? הוא לא יודע מה זה צבע. וכשם שאין החרש, משיג שם הקולות. חרש לא יודע מה זה קול. איך תסביר לו? אין לו את זה, אתה לא יכול להסביר לו. צבע, אתה יכול להסביר לעיוור מה זה צבע, הוא לא יבין אותך. אין איך להסביר לו גם את סוגי הצבעים, ואיך זה נראה, אין. אנחנו, על עצמותו יתברך, לא יכולים לדבר מילה ואפילו לא להרהר. אנחנו רק יודעים שיש בורא שברא את העולם. וכדי שאנחנו כן נוכל להתייחס לבורא עולם, על זה, כדי לעשות את המצב שיכול להיות שיהיה אנשים שהקדוש ברוך הוא יברא אותם אחר כך, והם יהיה להם אפשרות לבנות עיר ולמרוד בקדוש ברוך הוא, זה קורא האריזל, קורא לזה סוד הצמצום. סוד הצמצום, מה זה הצמצום? אז גם בזה אמרתי לכם בקצרה מאוד, זה, יש כמה הסברים ודרכים להסביר מה זה הצמצום, אבל בפשטות, ממש בבסיס, זה כאין חלל, שאנחנו לא יכולים להגיד חלל בעובר העולם, אין מקום, אין זמן, אנחנו גם לא יכולים לחשוב עליו, אז חלל במה? אז לכן אומרים לך, תשמע, לפני החלל, הוא גילה איזה דבר שאתה יכול לקרוא לו אין סוף, אין סוף, אני גם לא, זה גם לא שם, אבל זה גם לא עין, לא יודע, לא יודע. זה אני קורא לו אין סוף. יש סוף ויש אין סוף. אז זה איזשהו מצב שזה בורא עולם, וזה בורא עולם עדיין בלי שם, אבל זה גם לא בלי שם לגמרי, כי לכן אני קורא לו בלשון השלילה, אין סוף. וגם האין סוף הזה, אנחנו קוראים לזה אור אין סוף. האור של אין סוף, זאת אומרת, איזשהו גילוי של אור אין סוף, ואת זה עצמו בורא עולם עשה בתוך האור אין סוף, אם אפשר להגיד בתוך, אנחנו לא מדבר אחרת, חלל שבו כביכול הוא מחוסה ונסתר, אתה לא רואה אותו, כאילו שהוא לא שם כל כך. וזה חלל הצמצום, ושם התחיל לברוא את העולמות הגבוהים הגבוהים הגבוהים, שחלק מהם זה נקרא אלוקות. זה נקרא, זאת אומרת, אני תכף אסביר מה זה נקרא אלוקות. אז על עצמותו יתברך בכלל לא יכולים להרהר. על החלל של על האור אין סוף, גם אנחנו לא, על האין סוף אנחנו גם לא יכולים. אבל אומרים מילה, אין סוף. אור אין סוף זו עוד הגדרה, כי אנחנו יכולים לדבר רק בהגדרות. בלי הגדרות אנחנו לא יכולים להבין כלום. ובאור אין סוף, צמצום. טוב, אני מתחיל להבין שהיה איזה כיסוי והסתר בתוך הגילוי של האור. אני מתחיל לדבר על שני צדדים, גלוי ומוסתר. אני מתחיל קצת לדמיין. ובתוך המקום המוסתר הזה, ואני אומר מקום שזה בלי מקום. בתוך המקום המוסתר הזה, הנסתר הזה, ההסתר הזה, שם מתחיל המושג הזה שקוראים לו השתלשלות, לא שם מתחיל, יש מעל זה, אבל זה מה שנקרא 10 ספירות.
מה זה 10 ספירות? יש... עשר ספירות שאנחנו קוראים לקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא רפאנו, תרפא אותנו, ברכנו, מה? או שאומרים באשר יצר, רופא כל בשר, הוא מפליא לעצות. אתה קראת לקדוש ברוך הוא רופא. איך קראת לו רופא? איך אמרת בכלל שיש מחלות שצריך רופא? איך בכלל יש את כל ההגדרות האלה? אתה מתחיל לדבר אל הקדוש ברוך הוא בכינויים, בשמות, בתארים. איך אתה יכול לתת לקדוש ברוך הוא תואר? אבל אתה אומר את זה בתפילה. כי איך אני אדבר, איך אני אתפלל לבורא עולם, בלי להגיד אתה, לקרוא לו אתה. איך אתה יכול לקרוא לו אתה? אל מי אתה מדבר? אתה חונן אדם וחונו מדבר. ברוך אתה השם, ברוך אתה השם. אתה גם נותן לו שם. חונן הדעת, אתה גם חונן דעת, יופי, יפה מאוד. נכון, אז איך אתה מצרף את כל החילוקים האלה, בזמן שהעין על עין הראשון, הדבר הזה שאנחנו לא יכולים אפילו לחשוב עליו, שנקרא לו עצמותו יתברך, ואחרי זה יש את העין סוף ואור אין סוף וצמצום, ושם אחר כך בתוך הצמצום אני בא להגיד לך, תשמע, אני אתן לך דרכים שאני אומר לך זה אני, זה ההנהגות שלי, זה המידות שלי וזה אני, אבל אתה לא יכול להגיד שהשם הזה, אתה משתחווה לשם הזה, לא. בפנים בראש אתה מבין, זה עצמותו התברך, זה רק שפה למידות שלו, להנהגות שלו כלפינו, אנחנו כלפינו, אנחנו רואים מידות, רחום, חנון, רחפיים, רב חסד, באמת, אבל אצלו אין את זה. מהבחינה, מהצד שלו, אתה לא יכול להגיד כלום, אבל כלפינו הוא נגלה כדי שנוכל להתייחס. משהו כזה, כן. יפה, כן, כן. עכשיו כל כך צריך לדקדק בזה, כי מילה אחת לפה אתה נהיה כופר, מילה אחת לפה אתה בסדר, הבנת? ומילה אחת באמצע אתה מבולבל. לכן שמה, בכל ההגדרות האלה, שמה נמצא ספרים, על גבי ספרים, כדי להגדיר לך בדיוק בספר העילים על הרמק. כמה הולך הלוך, חזור, כדי להסביר לך, ודרך אמונו של רבי מאיר אבן גבאי, ועוד הרבה ספרים, כן? בדיוק, בדיוק, בדיוק על הדקדוקים האלה, ושמה צריך דקות אחרי דקות, ואחרי שלומדים את כל הצדדים וכמה סגנונות, מבינים בכללי איך, פחות או יותר, מה עומד לפניך. ואז העשר מידות האלה, כתר, חוכמה, בינה, חסד, גבורה, תפארת, נצח, הוד, יסוד, מלכות, המידות האלה, חלק מהם, יש עשרה שנמצאים, שאתה קורא לזה אלוקות. מה זה אלוקות? כאילו זה הקדוש ברוך הוא, כי אמרנו, אנחנו פנים לקדוש ברוך הוא. כשאתה אומר השם, נתת לו שם, י' כ' ו' כ', אבל אתה אומר זה הוא, אבל מצד שנתת השם, נתת ההגדרה. בכל אופן אומר לך, ההגדרה הזאת, זה הגדרה כלפיך, אבל זה אני. אבל יש עשר ספירות שהן בעולם הבריאה, יצירה, עשייה, שמה כבר בהשתלשלות, הקדוש ברוך הוא אומר, שמה זה כבר מקומות של מלאכים, של, של, של כל מיני דברים אחרים, אפילו לא מלאכים, של השפעות מסוימות, ששם אני אומר לך, זה לא אלוקות. מה זה לא אלוקות? אני אומר לך, שמה אתה לא יכול להשתחוות לזה, להתפלל לזה. למה? כי אז אם אתה תתפלל, אתה מתפלל לדבר עצמו. כי זה נקרא עולם הנפרדים, זה נפרד כבר. זה לא האלוקות, הבנת? זה גם הגדרה שצריך לדעת איך להפריד בין שני ההגדרות האלה בעצמם. בכל אופן... גם באלוקות אנחנו לא מפנים לספירות, אלא לבעל המידות האלה, כן? אבל אחרי זה, זה כמו שאני אגיד לך, יש לך נשמה בתוך הגוף שלך, והנשמה שלך, מה היא? חלק? אלו קמימל, אז זה חלק מהקדוש ברוך הוא. אז למה שאני לא אשתחווה לך? כי אתה, אין דבר בעולם שזה לא הקדוש ברוך הוא. גם האבן זה הקדוש ברוך הוא. אסור לך להשתחוות לאבן. ואסור לי להשתחוות לך, כי הגוף שלך והמציאות שלך נמצא בעולם הנפרדים. זה עולם שנפרד, שהוא לא אלוקות. הבנת? וגם המלאכים נמצאים בעולמות הנפרדים, אפילו שהם רוחניים וקדושים והכל, אבל זה נקרא עולמות הנפרדים. תשתחווה למלאך, אתה עובד עבודה זרה.
כן? אבל לספירות שהן בעולם האצילות, שם ההגדרה שלהם היא לא עולמות הנפרדים, אלא אלוקות. וגם שם אתה לא מתפלל לעצם הספירה, אתה מתפלל לבעל המידות האלה, והספירה היא רק שם איך אתה יכול להתייחס לבורא עולם. מה זה אור? גם בזה, גם מה זה אור, מה זה כלי, מה זה זה, כל הדברים האלה שזה אין קץ של, של, של עמל כדי להסביר כל דבר ודבר. כן, אז בקיצור, זה ממש בקצרה, בקצה המלא, בהזלג, בזה אני מסיים ואומר לכם, רבותיי, אנחנו פה בעולם הזה, כן, שהקדוש ברוך הוא עשה הסתר וכיסוי, אבל אנחנו יודעים שבתוך הכל, למעשה, זה נשמת השם, בוערה באי, הקדוש ברוך הוא בורא עולם, הוא הרוח, הוא, אם הקדוש ברוך הוא היה נעלם מפה, זה לא שהיה פה נהיה תאונות בעולם הלך. לא מתעדה אפילו, לא היה, בשנייה, באותו רגע הוא לא נמצא. אז הקדוש ברוך הוא נמצא ממש בכל מקום, רק יש כיסוי, והכל, הכיסוי הזה הוא מה שמביא לאדם את הניסיונות. לכן אומר האח של בעל העונג יום טוב, אומר, הוא הביא את זה בהקדמה. השם עיניו יחזו, אף אפיו יבחנו בני אדם. הוא אומר, מה זה? השם עיניו יחזו, זה השגחה. ואף אפיו יבחנו בני אדם. זאת אומרת, אף אפיים של בורא עולם, זה נראה שלפעמים כאילו שיש לו אף אפיים שהוא סוגר את העיניים, מה הקדוש ברוך הוא לא מסתכל עליי? זה בוחן את הבן אדם. זה בוחן. היש השם בקרבנו? עם עין. עם עין. כן? האם יש או לא? וזה בא מצד שהקדוש ברוך הוא עשה את המקום הזה שקוראים לו חלל הצמצום. בתוך המקום הזה אתה יכול לצאת כופר גדול, הווה נבנה לנו עיר ומגדל, ואנחנו נסתדר לבד ולא צריך את בורא עולם, ובשנייה אחת הווה נרדה ונבלה שם שפתם, ואז כל העולם נכנס לסחרור ולמלחמות ולמגפות, והכל מתבלבל ונפרד בתוך רגע. בתוך רגע, מעולם מסודר לעולם של כאוס. ולאן זה ילך, אנחנו לא יודעים שום דבר. הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו להידבק בו, להידבק בעובדיו, ולהידבק בתורתו, ועל ידי זה נדבקים בו. וככה נעלה מעלה מעלה בתורה ויראת שמיים, אמן כן יהי רצון.